יוצאים לביקור סטודיו מקוון אצל אפרת אייל. מסתכלים קצת על אזור התעשייה, על הנוף, לקומה השמינית של הסטודיו שלה. עכשיו אנחנו הולכים אל הסטודיו. יש פה ערב רב של דברים, המון דברים. הדבר הראשון שאנחנו רואים כאן זה בעצם שלט וולקאם, שהוא שבור, כי דרכו עליו, כמו שאני דורכת עליו עכשיו. ויש לנו פה עוד שטיח, אתם שומעים את הרעש, מלחיץ, אני דורכת עליו, וזה בעצם אחד מהדברים שאפרת עושה. היא חובטת לנו בתבניות. תכף נגיד לכם שלום, נעשה איזושהי סקירה קצנה, כדי שתראו בעצם לאן הגענו. יש פה ערב רב של עבודות, של אפרת, סקיצות שלה, התחלות, שאריות, שהיא לוקחת אותם ובונה מהם אחר כך איזשהו סיפור, איזשהו מהלך עבודה. הנוף מהסטודיו שלה. אפשר לראות את הדבק חם, שאתם תראו גם בתערוכה שלה. הלכתי לצוד נמר, תכף אשוב. אפרת משתמשת בתבניות, בשברים, ואלמנטים נוספים שאנחנו אחר כך נראה איך הם משתלבים בעבודה שלה, כמו הטול. ואיזה שקט פה, כולם שקטות. יש לנו פה את נוצות הטווס, תפסים של טווס. וזה קיר עבודה שעד לא מזמן הוא היה מכוסה כולו בעבודות שהיא הכינה לקראת התערוכה שלה. הלכתי לצוד נמר. ופה בסטודיו מחכות לנו יונת, חמיידס, הילד הזה אושינבוי, ואפרת. שלום אפרת. היי מיכל, נעים לארח אתכם בסטודיו שלי. איזה כיף להגיע לכאן, אמנם זה רחוק. אבל שווה. בהחלט שווה, אמרתי לך שאנחנו נשארות פה עד הלילה. זה כנראה מה שיקרה. ואנחנו ממש רוצות לעשות למי שנמצא כאן בבית, להציג את הסטודיו שלך, את תהליכי העבודה שלך, את המחשבה שלך השונה, החובטת בתבניות, עם כל המשמעות של מה שזה אומר. והיינו שמחים שתבואי ותקחי אותנו לסיור אצלך בסטודיו. יאללה. אם את רוצה להתחיל? קראת לי חובטת בתבניות, אז בואו נתחיל רגע מאיזה מבט קצר בכל התבניות שלי, ואחרי זה נתחיל אולי לעבור עם חלק מהעבודות שעשיתי. אני חושבת שבאמת הבסיס של הסטודיו שלי, אחרי שסיימתי בצלאל, ופתחתי את הסטודיו שלי, שהיה קודם בבית שלי לפני שעברתי לפה, אז באמת ההתחלה שלי הייתה להכין לי תבניות, כי זה כמו האבני משחק שלי. ואם אתם רוצים לראות את התבניות, אז הן נמצאות שמה. יש לי פה, להערכתי, יש לי איזה 150 תבניות, אם לא יותר, המון תבניות. שהתבניות האלה הן בעצם חפצים יומיומיים, כמו התבניות למשל... האלה הן לדוגמה... גלולות, נכון? זה גלולות למניעת הריון, יש לי פה מסרק, יש לי, מה אפשר לראות בקלות, יש לי פה פטמות של בקבוקים, וכתוב על חלק מהם, יש לי פה נורה, יש לי פה גם דברים שהם לא כל כך, יש לי טמפון. זאת אומרת שאת לוקחת בעצם איזשהם אלמנטים יומיומיים, שאנשים לא מסתכלים עליהם כאלמנט אומנות, ואת לוקחת אותם ואת מביאה אותם לתוך היצירה שלך. כן, אני כאילו, יש איזו בדיחה במשפחה שלי, כאילו, רואים אותי אוספת כל מיני חתיכות פלסטיק וזה, הם שואלים אותי איזה ליציקה, כאילו, לשמור לך את זה ליציקה, או... כי אני מתעניינת בצורות, נגיד, איך בחרתי את התבניות, דווקא את הדברים האלה. אז חלק בחרתי בגלל השימוש שלהם, כי ידעתי שזה באמת משהו שישר יהיה מזוהה עם איזה שימוש ביתי. זה בזמן שעבדתי על משהו כמו 10 שנים אחורה, זה עניין אותי אז, לא כמו שאני עובדת היום. חלק בחרתי כי יש להם צורה מעניינת. לדוגמה, הדברים האלה, נגיד הדבר הזה, זה לא צורה מזוהה. אי אפשר לדעת בדיוק מה זה. אבל זה כאילו, אני קוראת לזה צורה דור שלישי. כי בעצם זה
פתמה של בקבוק, אבל זה לא הפתמה של הבקבוק, אתם מכירים את העטיפה הזאת עם הפלסטיק? שבא? כן. אז זה כאילו... האריזה. זה אריזה, זה כאילו הצורה, אבל במין יותר רחב כזה. ואז זה צורה של צורה. אז כל מיני צורות כאלה. אז לפעמים אני מסתובבת ואני רואה כל מיני צורות שהן מעניינות לי. אני מסתובבת נגיד בחוץ עם הכלבה, ואני מוצאת, אני לא יודעת מה, זה אצטרובל. אני שמתי לב לדוגמה, שאני הולכת בטבע שמושכות אותי צורות שהן עם פוטנציאל. מה זה אומר? צורות שהן סגורות, ויש להם פוטנציאל להיפתח. כמו לדוגמה, אצטרובל שיש לו איזה מופע כזה שהוא סגור, ואז יש לו מופע שהוא פתוח. או צמח, או פרק של אירוס, שהוא גם שהוא סגור, אז הוא נראה כמו איזה חנית כזאת. ואז שהוא נפתח, זה בעיניי אחד הדברים הכי מדליקים בקטע הזה של הנשי גברי, כי כשהוא פרק של אירוס... אז הנה, עכשיו יש לנו פירוש לתנ"ס. נכון? אצלי בסטודיו בסוף הכל מתחבר להכל, באמת. כל עבודה מתחברת גם בעבר, עתיד, גם לכל הכיוונים. כאילו באמת, אם יש משהו שאני עסוקה בו באופן די אובססיבי, זה חיבורים מכל הסוגים. גם בחומר, גם במילים, גם ברעיונות. כאילו אני מאוד מאוד אוהבת את התחושה הזאת של החיבור. זה גם התחושה הזאת של כזה, של כזה שפתאום משהו מתחבר, זה כמו שיורד האסימון. אני חושבת שאומרים שיורד האסימון זה כשמשהו מתחבר. פתאום משהו מונח במקום. משהו מרגיש לך מדויק, משהו מרגיש לך נכון. כן, פתאום דברים, כאילו, יש פתאום משמעות לאיזה משהו, שני דברים שפתאום לא הייתה להם משמעות, פתאום החיבור ביניהם מייצר איזו משמעות, לפחות עבורי, לפעמים זה אפילו גם עבור אנשים אחר, אבל עבורי, וזה בעיניי זה לעשות את האומנות. אז נגיד, התחלנו מהאירוס הזה, אז האירוס באמת, זה מתחבר לנושא הזה של גבריות ונשיות, שעבדתי איתו הרבה. התעסקתי בו הרבה, כי הייתי עסוקה בזה באופן אישי. כאימא וכאישה לילדים קטנים, הייתי כל הזמן מאוד מאוד עסוקה בתפקיד שלי כאימא וכמישהי שמחזיקה בית, אבל גם לצד זה בי כאומנית, ומה היכולות שלי כאילו להתפתח בשני הכיוונים. והמון מהעבודות מהתקופה ההיא, כמו הטרגדיה היוונית וכמו הפורטרטים שאחד... טרגדיה? ועוד לא דיברתי על האירוס, כן? שרציתי להגיד שהוא סגור, הוא מאוד מאוד גברי, הוא ממש פאלי כזה, ושהוא פתוח זה הכי נשיות שיש, כי כאילו שם הכל עלים מאוד כאלה חושניים ופתוחים. אז אפשר להתחיל להראות קצת, אני רוצה להגיד רגע, שכל הסטודיו שלי, בכל הסטודיו, אם אפשר לראות אותו עכשיו באיזה מבט כללי? כן, אני אעשה איזשהו סקרין. אז בעצם פזורות עבודות מכל מיני תקופות, חלק מהן זה מזכרות, חתיכות קטנות מעבודות יותר גדולות שהוצגו, חלק זה עבודות מסדרה, מצוין שאולי הוצגה, אבל אלה דווקא לא הוצגו, חלק זה מין, אני קוראת לזה עבודות ביניים, כי זה בעצם בין עבודות, זה קצת שייך לעבודה לסדרה אחת וקצת שייך לסדרה אחרת. אז זה פשוט, אפשר משיטות בסטודיו בעצם להיזכר בכל מיני דברים, וכל נקודה על הקיר מחוברת לנקודה אחרת. והכל מחובר ביניהם. זה כאילו המהות של העשייה של זה, זה כמו שאמרתי, חיבורים. אז אם רגע נחזור לפה, אני אעשה את זה יפה. כן, מהממת. רק חסר לי הלייזר. אם נחזור רגע לפה, אז פה שמנו קצת דברים שיש לי בסטודיו. זה אני חושבת שהסדרה הכי מוכרת שלי, שנקראת טרגדיה יוונית. זו סדרה שהתחלתי אותה ב-2012, פעם ראשונה שהצגתי אותה, זה היה בפריסקופ, באיזו תערוכה קבוצתית שיצרה, עכשיו יש לי בלקאוט, עירית אבא. שיצרה עירית אבא, זו הייתה הוורסיה הראשונה, ואחר כך בביאנלה של 2013 שיצרה ענת גטניו, אז כאילו שכללתי כבר, כאילו ידעתי מה אני רוצה לעשות, ב-2012 זה היה חיפוש, ואז כבר הבנתי מה אני רוצה, ויכולתי לשכלל קצת יותר את הטכניקה. אז גם השארתי את המגוון של הצורות שהיו לי. שפה ממש אפשר לראות שאת אותם חפצים, שאולי לחלקם, עם מחבט שליחים למשל, שאת משתמשת בו בתבנית, בבנייה של החומר, גם לקחת אותם ובעצם הוספת אותם כדימוי על הכלי עצמו, אותו... איך זה נקרא? משחרר סתימות? איך זה נקרא? פומפה. איפה את רואה פומפה? פומפה הזאת, נכון. נכון, הרעיון היה באמת להשתמש באותם אובייקטים בתלת ממד, שמהם הרכבתי את הכלים,
ואחר כך בתור פאטרנים, כמו שיש בכלים יוונים, יש את הציורים שעושים, ויש גם את הפאטרנים. אז להרכיב דמויי, זה בעצם פאטרן, אבל לא יווני באמת, להרכיב את זה מהדימויים האלה. ופה גם באמת היה איזה סוג של חיבור כזה בין כמה טכניקות עבודה שאני... גם היום אני השתמשתי בהם, אבל השתמשתי בהם יותר בעבר, שזה באמת התבניות, הבנייה עם התבניות, אני צריכה לנצח ממנה. הבנייה של התבניות, כן, גם תבניות, וגם השימוש בדקלים האלה, שזה הדקלים של הברזל, שבעצם אני עושה אותם לבדי. אני במדפסת מדפיסה אותם על נייר דקל, עם מדפסת לייזר שמוציאה בעצם... זה מדפסת ישנות, רק הישנות יכולות. זה ספציפיות מאוד, זה של... צריך לדעת איזה מדפסת, לא כל מדפסת, כן. הישנות פעם זה היה בכולם, הרעיון זה שבעצם יש בהם ברזל, אז ברזל הרי נשרף לטמפרטורות מאוד מאוד גבוהות, והצבע שהם מקבלים זה הצבע הזה. אז הקונץ, כאילו, אני חושבת שהחוכמה זה איך להשתמש בצבעוניות הזאת כל פעם אחרת. אז פה השתמשתי בזה as is, כאילו כמדבקה, כי זה מאוד התאים לי לצבעוניות של הכלים, אבל בשביל להשיג צבעוניות, אז השתמשתי בטרקוטה, השתמשתי בחמר לבן, את יכולה להביא לי את הכלים השחורים משם? השתמשתי בחמר שחור, כדי לקבל איזה עושר צבעוני, שלא תהיה את ההרגשה רק של משהו שהוא מודבק כזה, שיהיה פה קצת יותר איזה עומק, אפשר לומר. זה לדוגמה טרקוטה, ואז, אתם יודעים, שמתחילים את זה כמו שעושים, כמו שמבשלים, אתה לוקח כמה מרכיבים, ואז כל השילובים ביניהם נותן מורכבות מאוד גדולה. זה כאילו, לדעתי, אחד מהדברים המדהימים בחומר, בקרמיקה, שהרבה פעמים לתלמידים קשה לראות את זה. אתה יכול משלושה מרכיבים, כל הקומבינציות ביניהם, לפתוח עולם. וככל שאתה מוסיף עוד מרכיבים, זה נהיה עוד יותר עשיר ועוד יותר עשיר. אחד המרכיבים שיש לך פה הם בעצם צילומים של איזושהי עבודת מחקר שמצא תוך כדי שיטוט שחיפשת משהו אחר. לא, זה סיפור יפה, זה סיפור יפה. נכון, אני סיפרתי אותו, אז אני לא רוצה... בסדר. אז הדימויים האלה זה בעצם רצפים שצילם אדוארד מייברידג', שהוא היה אחד מאבות הצילום, הוא צילם מסוף המאה ה-19, מתקופה ויקטוריאנית. והוא עשה פרויקט מאוד מאוד גדול שנקרא Animal Locomotion, אם אני לא טועה, אם אני גם אומרת את זה נכון במבטא. וזה בעצם 11 כרכים, עבי קרס, של צילומים של רצפים של תנועות. הוא בעצם חקר תנועה של גברים, נשים, ילדים, אני לא יודעת, זה לא פוליטי קורקט להגיד את זה, אבל פריקס, כלומר אנשים עם... מוזרויות. כן, עם עיוותים, או כן, ובעלי חיים. עכשיו, ואת כולם הוא צילם עושים כל מיני פעולות, וכל זה כאילו בשביל ללמוד תנועה. עכשיו, זה כביכול היה פרויקט מדעי, כי זה היה ממומן על ידי אוניברסיטת פנסילבניה, אבל בגלל שהוא היה צלם אומנותי, אז הרבה פעמים היה חשוב לי שזה יהיה יפה גם. אז הרבה פעמים הוא ויתר על הקטע המדעי בשביל שזה, כאילו, לא בטוח שהתנועה נראית כמו שהיא נראית, אבל בצילום זה נראה מאוד מאוד יפה, כי היה יותר חשוב לי שזה ייראה טוב, מה שזה יגיד את האמת, או יצלם את איך שזה באמת. אז התמונות האלה, שווה לי, אני לא ארחיב עליו פה, אבל הוא בן אדם מאוד מאוד מעניין, צלם מדהים, שווה לחפש אותו באינטרנט ולראות עבודות שלו, כי באמת הוא היה צלם מאוד מיוחד. אני נתקלתי בתמונות האלה שלמדתי בבצלאל. זה בעצם, רגע, בוא נעשה חישוב, 20 שנה, 15 שנה, לא יודעת כמה לפני שעשיתי את העבודות האלה. עכשיו, ככה אני גם עובדת. אני מסתובבת בעולם ואני מזהה דברים שהם שייכים לעולם הפנימי שלי. ואיך את נועצת לך את זה באיזשהו נעץ שאת אומרת, אוקיי, אני אחזור לזה מתישהו, כי לפעמים אנחנו עושים משהו ורואים משהו נגנבים ושוכחים ממנו. אז אצלי, יש לי גם תיקיות במחשב, תלוי באיזה אופן אני נוספת את זה. אם זה צילומים וכאלה, אז יש לי במחשב כל מיני תיקיות של כל מיני רעיונות, ואז אני שומרת. חלק אגב הולך גם לאיבוד. אם זה דברים שאני אוספת, ממש אוספת, אז אפשר לראות פה, הנה, אפשר רגע לזוז? כן, כן. לאט. פרט זזה לאט, שלא תקבלו ספר חורק. כן, הנה. זה המקום שאני שומרת חלק מהדבר, זו דוגמה אני אראה לכם. זה, שזה בעצם זוג כפפות שחורות, שמצאתי פה בחנייה למטה. עכשיו, למה אהבתי את זה? אני לא יודעת, הם היו זרוקות, ומשהו בצורה של הפרח הזה, שהיה זרוק ככה במגרש קטן, נורא משך אותי, זה כשעבדתי על המאמץ קנייה, עם כל הדברים השחורים שלי, אז אספתי מלא דברים שחורים, אז היה לי את אלה, ויש לי את כל... זה אגב, אלה ששמים עליהם סנדלים כאלה, של 10 שקלים, וזה אין לי מושג מה זה, אבל אספתי.
ואלה של, איך אומרים? הזיכונים. ויש לי גם עטבים, ויש לי כאלה, כאילו אני אוספת כל מיני שטויות. בעצם ההשראה שלך הוא על המדפים. גם על המדפים, גם על המחשב. עכשיו, גם יש לי את מה שצילמת שמה, שזה כל מיני משפטים שאני אוספת לעצמי ואני שמה. אז חלק נשמע, חלק הולך לאיבוד, ובסוף אתה עובד עם מה שיש לך, לא עם מה שאיבדת ואתה לא זוכר. עכשיו, הדמויות האלה, מה שאת עשית אחר כך, את לקחת בעצם אמרת שיש שתי נשים שקיבלו שם בפרויקט הזה. נכון. ואת בכל מקרה לקחת, הגדלת את הפנים שלהם ועשית איזושהי עבודה נוספת. ולפני זה עשית טסט עם הילדים שלך, נכון? את רוצה להרוש לנו את זה? רגע. זה בעצם היה, כשעבדתי על הטרגדיה, אז זה הייתה המון עבודה, וזה עשיתי גם המון כלים. אז עבדתי עם כל הדימויים האלה, ולמדתי להכיר את הפנים של הנשים האלה, ושמתי לב שהוא השתמש בנשים, במודלים מסוימים בשביל פעולות מסוימות. ומה שרציתי אחרי זה לעשות איזה סוג של תיקון לנשים האלה, שבעצם לא היה להם שם ואף אחד לא ידע מי הן, וחיפשתי עליהם באינטרנט, ורציתי להפנות את המבט מהגוף שלהם, כי כשאתה מסתכל עליהם אתה לא רואה את הפנים שלהם, אתה רואה את הגוף, אתה רואה גוף של אישה. זה כאילו אישה ערומה כללית כזאת. זה לא איזה מישהי ספציפית ערומה בעירום הספציפי שלה. מישהי ערומה. ואתה בדרך כלל תסתכל יותר על הגוף מאשר על הפנים. רציתי להסיט את המבט לפנים ולעשות להם פורטרט, זה כאילו לעשות upgrade כזה, כמו לעשות a portrait of a lady כזה, כמו שהיו עושים פעם. ואז זה כאילו היה סקיצות עם הילדים שלי, אני אראה פה, כי הם יהיים. שהתפנית הזאת היא עשויה בעצם עם מכסה של צבע. עכשיו זה גם לדוגמה, ידעתי שאני מחפש משהו אובלי, אז הייתי צריכה להתחיל לחפש, בגלל שאני לא אתחיל עכשיו לעשות לבד משהו אובלי, אז התחלתי לחפש כל מיני דברים אובליים שאני יכולה להשתמש בהם, שהם כבר ready made. אז בין החיפושים שהיו לי, יש לי פה הנה, לדוגמה, חיפשתי כל מיני קערות כאלה, כל מיני צלוחיות כאלה שאני יכולה, ובסוף מה שמצאתי שהכי התאים לי, זה באמת היה המכסה של הצבע, שהוא כזה, ויש לו את השוליים האלה, וזה מאוד נוח, וזה כאילו... ואלה בעצם צילומים של 4 הילדים שלך? אלה 4 הילדים שלי, שעשיתי להם, מה שדיברתי קודם על הקטע הזה של להשתמש, זה אותם דקלים חומים, אבל פה אתם רואים שצבעוניות היא אחרת, כי גם השתמשתי ברקע שהוא אחר, גם אחרי זה עשיתי כל מיני ניסיונות של גלזורות מעל, או כל מיני צובענים מעל, פשוט עשיתי כל מיני ניסיונות, קצת התייחסתי לזה כמו שמציירים בשמן, זה שכבה על שכבה על שכבה, כשהבסיס הוא כהה, ואתה כל פעם מוסיף קצת. עכשיו, פה זה יותר קשה לעשות, כי הגלזורית קצת שקופה תמיד, כאילו. אז בשביל גם לראות את הדימוי, וגם שזה יהיה צבע, היה צריך לעשות כל מיני משחקים, וגם בשביל שלא יראו את המשיכות מכחול, הייתי צריכה אני בכלל לא אוהבת נורא להמציא כל מיני טכניקות, זאת אומרת, אין לי אלוהים במובן הזה, זאת אומרת, אני יודעת איך צריך לעבוד, ואז לא כל כך אכפת לי. אז לדוגמה, עם גלזורת, הרבה פעמים אני עובדת בהצפה. אני כאילו מציפה כזה, אני שופכת גלזור, ובשביל שזה יישפך בצורה כזאת יפה שלא יראו את המכחול, אז אני מוסיפה קצת מים, ואני צריכה להשיט את זה על הדברים ככה, ואז אני מקבלת איזה סוג של כזה, נגיד. זה יכולת להדגים לנו. לא, כי זה... אז עכשיו, אגב, זה לא עובד תמיד, כי לפעמים היא שוקעת לך, ואז כאילו, ואז אני צריכה להוסיף... יש מלא, לפעמים זה מצליח, לפעמים זה לא, אבל כאילו, מה שאני רוצה להגיד זה שאני משתמשת איך שבא לי, איך שאני חושבת שאפשר, זאת אומרת... וזה הביא, העבודה הזאת היא בעצם עם הניסיון עם הילדים שלך, הביא לעבודה שהוצגה בביאנלה. אלה היו ניסיונות, לזה קראתי אגב תיק עבודות, כי תיק עבודות הכי לדעתי של כל אימא זה... תרתי משמע, כאילו. זה תרתי משמע, ממש ככה. לדוגמה, אני לא יודעת אם זה גמור או לא גמור, כי אני לא יודעת כאילו אם זה ככה או צריך משהו, אולי, אני לא יודעת, זה בינתיים, זה שנים כבר. שוכב לו ככה, מחכה שאולי יקרה איתו משהו. לביאנלי כן עשיתי איזה משהו שהוא הרבה יותר היה מובנה, זאת אומרת, כי, הנה לדוגמה, כאן, תסתובבי, כן, זה, אוקיי. זה אחת מהסדרה. לאישה פה קוראים מיס קוקס, היא אחת מהשתיים שהיה להם שמות, השנייה קראו לה בלאנש, היא הייתה אחת מהדוגמניות היותר צעירות באיפות שהוא אהב. היא דווקא הייתה פחות, אני לא מדבר על זה כאילו, גם כשהשתמשתי בה, הרגשתי קצת לא נעים שאני משתמשת בה, כי יש איזה משהו, זה שאני משתמשת בהם, שכאילו אני עושה להם עוד פעם מה שעשו להם כבר. שזה מתייחס אליהם בתור איזה... אבל את נותנת להם איזושהי הנצחה של כבוד. אז נכון. את הפנים שלהם ולאו דווקא את הגוף שלהם. ומראה שיש שם מישהו.
אז מאוד עם רציתי, העיניים וגם, שלו והכל. בדיוק, וחיפשתי, זה באמת, וואי, אתם לא יודעים כמה תמונות עברתי. חיפשתי במיוחד את התמונות, שהאנשים האלה מסתכלות למצלמה. עכשיו, זה עקרוני, כי הרוב הן לא מסתכלות על מצלמה, הן עושות מה שאומרים להן, תתתי, תעשה, הן לא מסתכלות. והקטע הזה שאתה מסתכל על המצלמה, זה הקטע שאתה מודע לזה שמצלמים אותך. עכשיו, ברור שהן היו מודעות גם ככה, אבל זה כאילו הן יוצרות איזה קשר עין עם הצלם. זאת אומרת, יש שם איזה משהו אישי יותר, מאשר זה משהו של מישהו משרת מישהו אחר. וחיפשתי את התמונות האלה, ומהם עשיתי את זה, ופה עוד אחד הדברים שעניינו אותי, זה גם הקשר בין מסגרת לעבודה עצמה. כי כאילו העבודה הזה של הצייר, שזה האומן, והמסגרת זה של האומן. ואיפה מתחילה האומנות ונגמרת האומנות, ואיפה מתחילה האומנות ונגמרת האומנות. כי זה משהו שהרגשתי שגם כן אני, אפשר להגיד אפילו נאבקת, לפעמים אני חושבת אבל שכל המאבקים שלי זה בראש שלי, זאת אומרת, רק אני חושבת שכולם חושבים ככה, אבל זה בעצם אני חושבת ככה, שכאילו הלגיטימציה הזאת של לעשות אומנות בתוך איזה משהו שהוא אומנות, או לחשוב שמתייחסים אליי פחות לא יודעת, פחות מחשבים אותי, כי אני כאילו מגיעה מהאומנות ולא מהאומנות. כאילו אני לא יודעת כמה זה נכון באמת, וכמה זה השלכות שלי, אבל אני יודעת שזה אישיו כזה שלי, היה עכשיו קצת פחות. וזה כן משהו שמדברים עליו בתחום של הקרמיקה. אוקיי, אני מחזירה אותנו לשילובים. במסגרות, מה שעשית בעצם, כשבנית אותם מסגרות, הכנסת כן את האומנות שלך, לקחת את אותם שברים והרבבת בעצם בין חומר חדש לישן. אין לנו פה דוגמה, אבל למי שירצה יסתכל באתר שלך ויוכל לראות את הפורטרטים הנוספים והדיוקנות הנוספים שבעצם מופיעים באתר שלך. זה המסגרות שלהם. לעבודה קוראים את טריביוט, שזה כאילו, איך אומרים? מחווה. מחווה, בדיוק, מחווה, כי זה באמת מחווה לאנשים האלה. ובעברית מצאת איזה שם נורא מסובך, שגם קשור איכשהו, אבל לא... וזה ממש גם נותן איזושהי הצצה לשיטת עבודה שלך היום, שהיא התחילה כבר בבצלאל, כמו שראינו, ותכף נתחיל אולי לחזור חזרה לפעול בבצלאל, לחיבורים בין אותם שברים. כן. אז באמת בעבודה הזאת התחלתי להשתמש בשברים בתור איזה as is כאילו, אבל השתמשתי בהם כמו איתור כזה, יצרתי מין כמו איזה, נגיד פה בהיקף, שמתי כל מיני שברים. כאן אין, אבל שמתי מין שברים כאלה, זה היה נראה כמו מלמלות כאלה, או כמו איזה סוג של איתורים כאלה, שזה בעצם לא איתורים, זה קשקושים. ואם אנחנו חוזרים רגע לעבודה מבצלאל, ואני אבוא, אז צריך לראות אותי גם, הנה. אז מהעבודה בבצלאל לא נשאר כלום, כי איך שסיימתי לעשות אותה, איך שהסתיימה התערוכה, לא היה לי מה לעשות עם הדברים האלה, שהם דברים גדולים ומאוד מאוד עדינים, ופשוט הוצאתי אותם לחצר שם, אם מישהו מכיר, את החצר של התנור של העצים, והם פשוט לאט לאט הפכו לשברים כאילו חלק מהחצץ בחצר שם זה... אז יש עדיין שרידים שם, למי שרוצה, אני חושבת שמאוד מאוד קטנים, אני לא הייתי... וואו, החליפו את החצץ, אין לי מושג, זה היה ממש מזמן, אנחנו מדברים פה לפני... וואו, רגע, 30 שנה? סיימתי ב-97. מי יכול לעשות את החישוב? תכף מישהו מהצופים, מה שנקרא. כן, אנחנו עכשיו... אבל כמה עשורים. כן, לא צריך את זה. אז באמת, אז התחלתי לעבוד עם תבניות. אגב, אז היה לי תבניות אחרות לגמרי, שסיימתי בצלאל, עברתי לסטודיו שהיה במרפסת של האמבטיה, אצלנו בבית. לא היה לי מקום, לא לעבודות, לא לתבניות, ופשוט, אני לא זוכרת גם מה עשיתי, פשוט זרקתי את הכל. כאילו, מה שאלת אותי קודם על הסטודיו, מה קורה? אז כאילו באמת לא היה לי אותם יותר. מה שעניין אותי פה זה... באמת לנסות לעשות את החיבורים האלה, נגיד זה, קראתי לזה ענן, זה היה משהו מאוד מאוד גדול, והתחלתי מאובייקטים מאוד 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 קטנים שחיברתי אותם, חלק מהחיבורים נעשו ממש בתנור, זאת אומרת, חיברתי את זה ברטוף, שרפתי, זה קצת כמו שאני עובדת עכשיו, כאילו אני מייצרת את זה כל מיני דברים, כאילו זה פשוט דברים, כי אין להם שם, דברים, שלא ברור בדיוק. אין להם איזה, זה מין דברים, זה כמו הדבר כשלעצמו, שקראתי לזה קודם. זה דברים שאין להם כרגע, הם לא מיועדים לאיזה מקום ספציפי, הם דבר, ולידם יש עוד דברים אחרים, ואז אני לוקחת את כל הדברים האלה ועושה מהם איזה משהו שהוא יותר גדול.
זה מה שאני עושה עכשיו בבסיס של התערוכה החדשה שלי, שזה הלכתי לצוד נמר, שמוצגת עכשיו במעלות, אבל זה גם מה שהיה בבסיס של העבודה, של מאמץ כניעה, של האורות הפרוסים האלה, השחורים. ההבדל, אני חושבת, ברוב העבודות, בין מה שעשית בבצלאל למה שאת עושה היום, זה, אם אנחנו מדברים פה על ממש איזשהו כאוס, שאנחנו יכולים לראות פה, היום את עושה את הכאוס שהוא כאוס נסתר. זאת אומרת שאת פותחת בעצם איזשהו משהו, את לוקחת את החלקים, את אותם תבניות, פותחת, חותכת אותם, ואת נותנת להם איזשהו סדר. ורק מי שמתקרב רואה את הכאוס הפנימי. זה נכון, אפשר להתייחס לזה גם, כאילו, זה אבסטרקטי לגמרי, כי אבסטרקט זה כאילו לא מתיימר אפילו להציע איזה דימוי מוחלט, ואני משחקת על הקטע הזה של הדימוי המפורק, זאת אומרת, זה בעצם אבסטרקט, ככה אני בונה את זה, ואני על הדרך מכניסה איזה דימוי כזה שהוא שם, לא שם, כזה מין, אני לא יודעת למה אני עושה את זה אפילו. אני חושבת שאולי כי דימוי הרבה פעמים כן מכוון לאיזה סיפור שאני רוצה שיגיעו אליו. לדוגמה, עם האורות חיה, על הדבר הזה שאור חיה זה גם איזה מין משהו דימוי שהרבה רואים בכתמי רורשך. נגיד, טוב, אני לא רוצה לקפוץ, אבל רואים, יש כמה דימויים שעושים מבחני רורשך, אז יש כמה דימויים שחוזרים על עצמם הרבה פעמים. אחד מהם זה אור של חיה. אז העבודה הזאת של המאמץ קנייה, של האורות חיה השחורים האלה, שאגב, שהוא יהיה עכשיו מוצג בביאנלה שנפתחת עכשיו, תכף זה... שיהיה בהצלחה. תודה רבה. אז זה היה בעצם מבוסס על הרישומים האלה שעשיתי, שלמדתי טיפול באומנות, זה בעצם עשיתי מכתמים כאלה שהם יצאו בעיניי נורא יפים. זה לא דיו, זה בעצם אקריליק עם נייר, ובגלל שזה אקריליק, לא עם נייר, עם מים. בגלל שזה אקריליק ולא דיו, אז אתם רואים את הטקסטורה בתוך זה? ואז ממש עשיתי חצי, רואים איפה קיפלתי את העיתון, ואז פשוט נתתי לעצמי לחפש כל מיני דימויים, ולפי זה גם עשיתי את הפרטים אחר כך שהופיעו. ושסיימתי ללמוד, וחזרתי לעבוד פה בסטודיו פול טיים, כאילו, זה גם השלב שעברתי לסטודיו הגדול, שאני רוצה להגיד שזה היה מהלך מאוד משנה. מה הגודל של הסטודיו שלך היום? את יודעת, פחות או יותר? בין 45 ל-50 מטר, אבל הוא גם גבוה, והוא גם מואר, והוא מחוץ לבית, שאני רוצה להגיד לנשים, יש לזה הרבה משמעות, כי זה לצאת לעבודה. זה לא סטודיו שיש לי בבית, שאני לא מזלזלת, הרבה פעמים זה מה שיש, וזה מה שהיה לי עד לא מזמן. אבל משהו בהכרח הזה, כאילו, לצאת לסטודיו, ואם אתה כבר פה, אז אתה כבר עובד כמה שעות, ולא להיות בסטודיו, לעלות רגע לבית, לרדת לסטודיו, לעלות עוד פעם לבית, לעשות את הדבר הזה, שבשבילי זה קשה, אותי זה מנתק כל פעם. יש לך פתק שרשום שם, אני התפטרתי, אני אומנית גדוגה. לא אני, לא, תצלמי תכף, כי זה לא נכון מה שאמרת. זה היה כשהתפטרתי באמת. אני כתבתי, התפטרתי. אין לי אלא להיות אומנית גדוגה. אבל זה קצת מצחוק, כן? אבל זה היה נכון, באמת התפטרתי, ואז אמרתי, מה אני, כאילו, אני רק בסטודיו, מה אני אעשה? אין ברירה. אין ברירה, חייבים. אני בתהליך. איפה היינו? דיברנו על זה. התחלנו על זה, וסיפרת לנו קודם שהיה לך איזה קטע של התרסה בפרויקט גבר הזה, הוא יצר אצלה התרסה, נכון? לא, זה התחיל זה תיקון, וזה משהו ש... זה קצת, זה קשור, זה כאילו היה, זה היה פרויקט סיום של בצלאל, והלימודים אצלי בבצלאל היו מאוד משמעותיים. אני חושבת שכל מי שלומד בבית ספר לאומנות, זה מאוד, כל בית ספר לאומנות זה מאוד משמעותי, כי זה באמת תקופה כזאת שאתה נמצא בעשייה אומנותית, כולם מסביבך עושים אומנות, זה נראה כאילו הדבר הכי חשוב, אין דבר יותר חשוב ממה שאתה עושה עכשיו בסטודיו ומה שאחרים עושים. זה הדבר. עכשיו, אגב, אני מאמינה בזה גם עד היום, שאני באמת חושבת שאומנות זה הבסיס של כל תרבות. אין תרבות בלי אומנות, אין. אבל שמה, כשאתה יוצא מחוץ ללימודים, אז כאילו החיים מתחילים לחבוט בך כזה, אין כסף, אין מקום, יש דברים, יש כל מיני כאלה דברים, ואז זה נראה לך טוב, אז מה אני אשקיע שטויות האלה, מה זה הדבר הזה? וכשעשיתי את זה בבצלאל, זאת אומרת, זו הייתה תקופה נורא משמעתית, אבל ההתחלה שלי הייתה התחלה לא פשוטה בבצלאל, כי לא כל כך הבנתי איפה אני נמצאת ולאן אני מגיעה, והגעתי די תמימה, אני חייבת להגיד, עם התלהבויות כאלה של די ילדה, שאני שמחה להגיד שלא נעלמו לגמרי.
כלומר, לא הצליחו להעלים אותם. יש בי עדיין את ההתלהבויות האלה של הילדה מכל מיני גילויים. והייתה לי שנה א' לא פשוטה, וביקורת ראשונה שעברתי בצלע הייתה ביקורת שהייתה מאוד מאוד טראומטית בשבילי, באמת היה לי מאוד קשה לשמוע אותה, וגם היא הייתה מאוד עוצמתית והיא נפלה עליי בזמן לא טוב, כי הייתי מאוד צעירה ומאוד תמימה. ולקחתי את זה, אני חושבת שגם הביקורת עצמה לא הייתה לעניין, זאת אומרת, לא ככה אמורים לתת ביקורת לסטודנט, שרוצים לבנות אותו. הייתה ביקורת יותר הורסת מבונה. וזה זעזע אותי לגמרי, כי אני תמיד הרגשתי מגיל מאוד קטן שהאומנות זה משהו שהוא קשור נורא לזהות שלי. עד היום, שזה משהו שהוא אני, אבל בסופו של דבר הביקורת הזאת גרמה לך להבין שמה שאת עושה זה נכון לך. היא גרמה לי להבין שזה מה שאני זה אני לא יכולה להיות מישהו אחר, וכאילו, זה מה שיש לי, ועם זה זה שחרר אותי קצת. כי אם הייתי אני חושבת שאם הייתי מקבלת ביקורת טובה כל הזמן, או כאילו כל הזמן מוצאת חן כזה, הייתי ממשיכה לנסות למצוא חן, כי אני קצת כזאתי, מנסה למצוא חן הרבה פעמים, וזה קצת שחרר אותי, והמקום הזה שזה שחרר אותי, פלוס זה שאני חייבת עוד פעם להזכיר את טליה טוקטלי, שהגיעה למחלקה, ומצאתי חיבור מאוד מאוד קרוב אליה בראש. היא ממש רצתה להגיע לפה היום, אבל בסוף לא הסתדר, כן, רציתי להפתיע אותך. וואי, חמודה. היא באמת מאוד משמעותית בקריירה. בוא נגיד, בתהליך האומנותי שלי. קריירה, לא יודעת. והיה לי נורא למצוא מישהו שמבין אותך בכלל בעולם, באומנות בפרט, זה לדעתי, זה מה שמחפשים תמיד לדעתי באומנות. אתה עושה אומנות, אתה מחפש מישהו שיבין אותך, שהוא לאו דווקא מישהו שאתה מכיר, אבל מישהו שאתה לא מכיר ופתאום מבין אותך. וואו, זה בעיניי משהו נורא חזק. אז זה באמת שחרר אותי, והפרויקט הזה זה פרויקט שאחר כך הוא מטרים, איך אומרים מטרים? עושה התרמה, כן? עם טט? זה בעצם די דומה למה שאני עושה היום, כאילו, אז נתתי לעצמי ללכת עד הסוף, כי זה באמת לימודים. אחרי זה התכנסתי קצת לדברים של מה שיכולתי במסגרת. דברים הרבה יותר מושטרים, כל החיבורים הממושטרים והסדרה. זה בדיוק מה שאנחנו עכשיו הולכים לשם. בכל זאת לגמרי לא השתחררת מאותה ביקורת, ויש פה איזושהי עבודה שלך, שאת רוצה לספר לנו עליה קצת? אחד מהדברים שאמרו לי בביקורת הראשונה זה על זה שאני עובדת נורא, אני לא יודעת אם להגיד את זה, נורא מרושל, שכאילו זה לא מספיק עשוי, כי יש משהו בקראפט במיוחד שמלמדים שצריך להיות כמו שצריך. עכשיו, זה לא שהם אמרו לי את זה פעם ראשונה, כאילו זה לא היה נוגע בי אם לא הייתי שומעת את זה כבר לפני כן מספיק פעמים. ואז בשנים הראשונות אחר כך, שהתחלתי לעבוד, אז היה לי חשוב להראות שאני יודעת לעבוד, כאילו, כמו שצריך. עכשיו, זה התחבר לי גם עם זה שנכון שאני קצת, כאילו, קצת שלום, יש בי איזה משהו קצת שלומפרי, זה פשוט קורה לי, לא בכוונה, או אתם יכולים להגיד תת מודע, מה שבא לכם. אז אני קצת שלומפרית, מצד שאני גם פרפקציונית, אז ביחד זה מייצר איזה מין משהו כזה שהוא די מתסכל, אין מילה אחרת בשביל זה. ואז העבודה הזאת, זו העבודה שעשיתי לביאנלה מספר 6, שיצרה שלומית באומן, שזה היה בנושא כלים טכנולוגיים, וזה היה אמור לדבר על מעגלים מודפסים, זה נקרא מעגלים מודפסים. לקחתי דגם כזה של מעגל מודפס, מהאינטרנט, הכל אני לוקחת מהאינטרנט, ופשוט התחלתי לבנות אותו בתלת ממד באיזה... פשוט בחפצים יומיומיים שלך. זה האקטים... אני תמיד משתמשת כן, אני תמיד משתמשת בחפצים שיש לי, כי עוד פעם, זה כמו אורגן כזה, זה נוח לי להתחיל משם. אבל הרעיון היה שאני לוקחת מיכלים, שהם משהו שמכיל, ואז אני הופכת להם את הפונקציה, ממשהו מכיל, הם הופכים לחור לא מכיל. ואז לבנות את המיכל מסביב לחורים האלה. אלה היו פעם מיכלים, כבר לא, כי יש עכשיו חור. מסביב אני בונה את המיכל. שתראו. מה? איילת מרימה לנו, את ממשיכה לדבר. אני ממשיכה לדבר. זה בעצם מה שעשיתי, זה בניתי את אלה, יצרתי משטחים של חומר, הקפתי את מה שאני רוצה למלא, ואז מיליתי פה. אני עובדת בחומר יציקה, אני לא יודעת אם אמרתי את זה, אבל אני עובדת בחומר יציקה,
שהוא קצת אחרת. ואז עשיתי עוד משהו, גם מיליתי מפה וגם הפכתי ומיליתי מפה. ואז קיבלתי את הדבר הזה. כאילו, אני אוהב, אתה משחק בכל מיני כיוונים. ואז מערכתי לסטר, כאילו, בשביל לייצר את הקטע הזה של כמו חוטים. וזו עבודה שהיא מאוד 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 מוקפדת, אי אפשר להרגיש את זה פה, אבל מי שנוגע היא מאוד מאוד חלקה. שייפתי את זה ברמות על, כאילו, כמו שספרתי, ישבתי עם פנס ראש פה בשביל לראות את המקומות משהו מופרע. ושעבדתי על זה, זה כאילו הייתה עבודה באמת נורא נורא מוקפדת, והעבודה הבאה הייתה הטרגדיה שדיברנו עליה קודם, שגם היא הייתה, יחסית לאופי האמיתי שלי, מאוד מוקפדת. ואחרי זה כבר הרגשתי שאני... התחלת לעצמך גביעים, נכון? כן. מגיע לך, לא? עשית עבודה מוקפדת, את כבר לא, את מראה לכולם שאת יכולה להיות לא מרושלת. אם כי הגביעים זה על משהו אחר, זה יותר על הקטע הדומסטי, אבל נכון, יש לי את הגביעים האלה, שזה על הקטע הדומסטי, ואת הגביעים על האומנות. גם העבודה של הפורטרטים, זה כל פעם אני עסוקה במעמד. כמה אני שווה במעמדי. עכשיו, אני אף פעם... נגיד, לקח המון זמן עד שיכולתי להגיד לעצמי שאני אומנית. תמיד זה היה, אני עושה קצת קרמיקה, אף פעם לא אני אומנית. ואז כל הזמן הייתי עסוקה במעמד שלי כאימא וכעקרת בית, כאילו, מה אני שווה? לא הרגשתי מאוד שווה. אני רואה את זה בתור איזה, אני לא גאה בזה. כי אני חושבת שמי שעושה את זה צריך באמת... לנשים. כן, אבל לא הייתי גאה, כי כאילו הרגשתי שאני צריכה להיות יותר מזה. רק זה לא מספיק. ואני באמת חושבת שזה לא נכון, כי אני חושבת שאם אתה עושה את העבודה הזו של האימהות, של החזקת בית, בלב שלהם זה העבודה. אין עבודה יותר חשובה ויותר קשה. באמת אני אומרת עכשיו. אבל תמיד היה לי את האומנות ליד, ותמיד המשחק הזה של כמה אני אומנית, כמה אני זה, אני לא מספיק ככה, אני לא מספיק ככה, כאלה. הטוטליות, יש לי פה איזה גביע של טוטליות. לא, הגביע של טוטליות. את יכולה להביא אותו משם? זה שיש עליו עוד גביע? כן, כן. אז בקיצור, עשיתי את העבודות האלה ועבדתי יפה, כמו ילדה טובה. והרגשתי באמת שאני עוסקת כל הזמן במעמד שלי או במעמד של נשים בכלל, ומה שהן עושות, כמה חשיבות נותנים לזה בחברה. אז היה לי רעיון באמת לעשות סדרה של גביעים, שאני כאילו מעניקה גביעים לעצמי, גם בנושא של עקרת הבית, וגם בנושא של האומנית. זה הסדרה של עקרת בית, זה הוורסיה הראשונה שלה. ומה שעשיתי, לקחתי כל מיני, כן, זה של האומנים, כאילו פה כתוב, הכל טוב. best total, וכאילו, the best total artist. עכשיו, למי אני אעניק את זה? עכשיו, זה לא רק המחשבה הייתה גם על מה מעניקים פרסים, על איזה תכונות. נגיד, לעקרת הבית על מה יעניק פרסים, לאומן על מה יעניק פרסים, על איזה תכונות, וגם מי מעניק. כאילו פה שחררתי את הדבר, אני לא צריכה שמישהו יעניק. הנה, אני מעניקה לעצמי, את רוצה אני אעניק לך? הנה, בבקשה, מיכל, best total artist. תזהרי. ומה שנחמד שאתה יכול לייצר מלא כאלה, כאילו יכול להיות מלא best total artist. נכון. זה היה, למה זה ספר כזה באדום? זה כמו האמא הכי טובה. אז בגלל זה גם השתמשתי באדום, אבל גם ניסיתי לעבוד פה באיזה אופן שהוא יותר משוחרר, אז נגיד, משום קניתי כוסות עם דפקטים, שנייה רגע. זה כוסות שקניתי, ולא יודעת מה, הנה, משהו, המשפעה לא עשה עבודה טובה, אז היו כאן מלא דפקטים בגלזורה, אז כמו יפנית טובה, שמתי זהב פה בזה, ועבדתי פה ולקחתי כל מיני כאלה, כל מיני אבירים ועניינים, סתם השתעשעתי, ושיחקתי לי עם הזהב, ואת הכי אני אוהבת, זה עם האחי, תראי? את זה? הכי. לא, יש גם, זה אלה. נגיד, נורא אהבתי את הקטע של הזהב שהוא נוזל כזה, זה פלסטר זהב, אתה לא מנזיל אותו בדרך כלל. אז זה, את הקטע והאחי, לא משנה אחי במה, אבל אחי, ויש פה את אחי, אני אוהבת. בקיצור, אז זה נמצא לי פה על המדף ליד הקפה, יכולה להראות או לא. אז זה באמת היה הסדרה הזאת של הגביעים. יש את הגביע לגבר. לגבר? לא, זה דיקאפ, ממש לא לגבר. יש את הגבר, את הגביע. זה, לא, זה משהו אחר. היה גם את הגביע הזה, שזה נקרא דיקאפ, זה הופיע גם כן בתערוכה, שיצרה טלי טוקטלי ורוני
לב-ארי, נדמה לי, שזה היה במוזיאון הצילום. רוני בן ארי, כן. חיפוש קרוב. בדיוק. וזה גם כן, על אותו רעיון שבגביעים יווניים, במקור, לקחתי איזה גביע ממוזיאון הצילום. סמל הפוריות זה אישה, זה פרצוף של אישה. ואמרתי, טוב, אז אם כבר פוריות, אז בוא ניקח, לא האישה, הדבר המעניין באישה שזה מערכת הגריבייה שלה, כי מה, כל המסביב הזה, מיותר. מי צריך אותו? כן, בדיוק. ואז השתמשתי בדימוי הזה של הרחם, ובמחבט שטיחים. אני אוהבת את העבודה הזאת, כי קודם כל זה התחבטות. מחבט, יש בו את המילה התחבטות, להתחבט בין דבר אחד לדבר, ובאמת מחבט יש לו צד אחד ויש לו צד שני, כאילו הצד הזה הוא די לא קיים. אז או הצד הזה או הצד הזה, אז יש פה את הקטע של ההתחבטות. נורא אהבתי זה קצת הזכיר שערות ערווה כאלה. יש לי מגוון מחבטים. ואחר כך, קודם כל, מחבט זה אחד אני אראה לכם, בואו תסתכלו את התבנית שלי של המחבט, שזה היא פה. את רוצה להראות? זאתי. היא כבר נשברה והדבקתי אותה, ועם המחבט הזה עשיתי בערך הכל. עשיתי. אוקיי. עוד 5 דקות? זמננו קצר, למרות ש... אז עוד כמה זמן יש? עכשיו 2:40. אז 2:45. סבבה, הנה אנחנו מסיימים. אז אני רוצה רק לדבר... הלכתי לצוד נמר. רגע, שנייה, אז נעשה מהר. אז רק זה, אז הדימוי הזה, אחר כך השתמשתי בו, רציתי להשתמש, אבל לא השתמשתי מעולם. יש לי את התבנית הזאת של זה, כן? ואני עובדת הרבה פעמים, מה שמפעיל אותי זה דמיון ויזואלי. עכשיו, המון צורות שאני נמשכת להן, זה צורות כאלה של מין בסיס כזה, עם כנפיים לצדדים, זה חוזר המון. וזה נורא הזכיר לי את הכנפי צניחה של הגברים, ואז באמת היה לי רעיון, והתחלתי לעשות אותו, של כנפי צניחה לנשים, שזה גם כן באותו ראש של איתורים וכבוד ומעמד וזה, ולעשות כנפי צניחת רחם כאלה, קטן כזה, ולחלק לנשים. איך זה אף פעם לא הגיע להיות איזה... רגע, אפשר לעשות את הדמות אצלך? מה אפשר לעשות? אני רוצה. אז מה שיוצא שזה, אני מחלקת את זה. הרבה פשוט, יש לי, כאלה אני מחלקת, אבל לא בתור סיכה. כי זה מוצר, ומוצרים אני לא עושה, אני כאילו, לא יוצא לי. אבל אם מישהו רוצה להרים את הכפפה, אז יש לי כפפה. אבל מכנפי הצמיחה אנחנו הולכים לצאת נמרים. אז איפה אני נמצאת היום? אז באמת, זה קצת יותר עבר, וזה קצת יותר קשור לסטודיו הקודם שלי שעברתי, וכשעברתי לסטודיו הגדול הזה, זה שינה משהו מאוד, וזה שהלכתי ללמוד טיפול באומנות, וגם קצת עשיתי טיפול, לא קצת, די הרבה, וזה עשה לי שינוי מאוד מאוד גדול, גם בתפיסה שלי את עצמי, גם זה הרחיב לי את הראש, כאילו יש משהו בסטודיו, בחלל אמיתי, רחב, שאיכשהו מאפשר לחשוב יותר גדול, לי, אולי יש אנשים אחרים שלא, אבל לי זה עשה הבדל מאוד מאוד גדול, וגם הקטע הזה של היציאה מהבית, וזה שאתה משלם על זה, כאילו, אתה לא יכול, כאילו, סתם... אתה צריך לעשות פה משהו. אז באמת אפשר לי לעשות דברים, והכי זה הקיר הזה הגדול שלי, שכרגע הוא ריק, אבל כל העבודות שאתם, אם תבואו לראות, ואני ממליצה שתבואו לראות את התערוכה, כי באמת בעיניי היא מאוד מעניינת ויפה. אז כל העבודות בעצם נעשו על הקיר הזה, ומה שהקיר הזה מאפשר זה לראות דברים תלויים ומרחוק. זה השאריות נמר שלי, לא זה שאריות נמר, אבל אלה שאריות נמר. שחלקם, דברים כאלה בעצם תלויים בעצם השלב שאני נמצאת היום זה בעצם השלב שהתחלתם בכניסה, שדרכתם על השברים. אני היום יותר מתעניינת בשברים ובשאריות, מאשר בדברים שלמים. והשאיפה שלי זה באמת לייצר איזו סוג של נוכחות שהיא מאוד רחבה וגדולה ומורכבת, כמה שפחות חומר. והרעיון שלי היה באמת להתייחס לכל שארית. הנה, אני אראה לכם, בואו אני אראה לכם פה. תראו נהייתי. בואו תראו. ואיך אני עובדת היום? היום אני פשוט... יש לי שאריות, אני מגזרת את השאריות, אוקיי? יש לי שאריות בכחול. השאריות האלה זה מהמים, בתהליך היציקה. הגעתי למסקנה שתבניות נותנות לי צורה מסוימת של מה שיצקתי. אבל שאריות, יש להם כל אחד צורה שלהם. יש לי פה כל מיני. אני לא מרכיבה ומגלזרת, אני מגלזרת, אני כאילו מתייחסת לדבר הזה, זה פיס. זה פיס, אני מגלזרת אותו. אולי השלב הבא יהיה שאני אשים פה זהב, לא יודע.
לא, כי אז אני לא יכולה. לא משנה. וזה אובייקט בפני עצמו. ומהאובייקט בפני עצמו אני מתחילה להרכיב, תסתובבי, כאלה דברים. רואה? אז אלה לדוגמה, אלה, זה בעצם שאריות של הדלי שלי. נכון? מי שיוצא בתחום הפלסטיקה יודע שתמיד יתייבש מסביב, שמתייבשים נורא יפה עם איזה קשת כזאת. אז אלה, גלזרתי אותם ככה ושרפתי בנפרד. ואז חיברתי אותם עם חומר רטוב, וגלזרתי אותו, ואת אלה גלזרתי בנפרד ושמתי כאן. זאת אומרת, אני כאילו מפרט, זה עוד פעם לדעתי קשור למעמד ולחשיבות, כאילו אני מורידה בהיררכיה של העשייה, אני מתייחסת כאילו כמשהו גמור לדברים הכי נמוכים. ואז זה עושה לי איזה הבדל. גם פה, זה כל מיני שאריות של... עכשיו, מה שעשיתי עם הנמר הזה, זה שהתייחסתי לזה קצת כמו תרביות של... אין לנו זמן טוב? כמו תרביות של חזזיות ופטריות, כי אתם רואים, יש בו כמה סוגים. יש את הסוג הזה, ויש את הסוג הזה, ויש את הסוג הזה. עכשיו, זה השאריות שנשארו לי, הרוב נמצא בתערוכה. אוקיי? יש את הסוג הזה שכמעט לא השתמשתי בו. וכל זה שאריות, יש הרי כל מיני סוגים של שאריות, של דברים שאתה חותך. זהו. בקיצור, זה שאריות מהעבודה האחרונה שלי שמוצגת עכשיו במעלות, שנקראת הלכתי לצוד נמר, ושם בכלל לא יצא לנו לדבר על באמת שימוש שלי בעוד חומרים, אני אוהבת להשתמש בעוד חומרים, חוץ מהחומר כמו דבק חם וטול, שזה חומרים מאוד מאוד זולים ומאוד מאוד זמינים, ואני בכלל בעד לעשות אומנות בכמה שפחות כסף, בתור איזה, איך אומרים, אג'נדה. וזהו, מה אני אגיד לכם? אפרת, תודה ענקית על הפתיחות, על זה שפתחת לנו את הסטודיו, שפתחת לנו את הראש, חשף לנו את מה שמתחולל בעצם בראש שלך, בתהליכי המחשבה שלך, קצת ממה שהצלחנו ככה לטעום. מרתק מאוד מה שאת עושה. בסטודיו שלך ממש אפשר לפשפש פה שעות על גבי שעות ולמצוא פה המון אוצרות, ואני מאחלת לך המון הצלחה. תודה רבה. שתמשיכי ליצור. אנחנו מפה הולכות לתערוכה, לראות את התערוכה שלך. הלכתי לצוד נמר, זה מוצג במרכז אומנויות וגלריה במעלות תרשיחא. זהו. אני רוצה להודות לעמותת אומנים יוצרים על היוזמה של ביקורי הסטודיו המקוון, לאיילת זר שינבוים, ליונת חמיידס. תודה שבאתם, היה כיף. לענבל קרבן מוסנזון שנבצר ממנה להגיע, לעדי שבתאי פאפו. לכולם, תודה. ואיילת רוצה. למיכל ברקוביץ', מאחורי המצלמה והשאלות. היה כיף, תבואו לפרק ב'. אז תודה רבה לכולם, ותודה רבה לך. כיף. ולהתראות. להתראות. רושמים פה שהיה מרתק. תודה רבה.